היי חברים, מה נשמע? כאן רוביקס 107, רוביקס 107, ואני כאן עומד להראות לכם מדריך, גייד, של איך לשחק עם נאסוס. נאסוס, כמו שאתם יודעים, הוא צ'פיון שמשחקים איתו בדרך כלל בטופ ליין. בעבר כן, צודקים, שיחקו איתו בג'אנגל, אבל אנחנו נמצאים בסיזון 11 של ליג אוף לג'אנס, וכאן משחקים איתו בטופ ליין. אז נאסוס הוא לא כזה צ'פיון בעייתי וקשה לשחק איתו, אבל אם אנחנו נלמד את העיקרון, אז אפשר אפילו לנסח את הקאונטרים. כמו למשל, במשחק הזה אני משחק נגד ג'אקס. ג'אקס הוא הקאונטר של נאסוס. אז אם אנחנו יודעים את העיקרון, אז אפשר לנצח בלי בעיה בכלל. לנאסוס חייב ללמוד את הבסיס שזה סטאקים. מה הכוונה סטאקים? זה הסיפיון סטרייק, זאת אומרת אם אנחנו עושים פארם כמו שצריך ובסוף אנחנו הורגים מינונס עם ה-Q, אז הסטאקים עולים, וככל שאנחנו יש לנו יותר ויותר סטאקים, הדמג' של נאסוס הוא יותר ויותר חזק. בסופו של דבר זה מביא אותנו להיות כמעט ובלתי אפשרי לנצח. יש האומרים שנאסוס הוא סוג של פארמינג סימולייטור. מה הכוונה? שכאשר עם הזמן אנחנו משחקים יותר ויותר איתו, זאת אומרת בלייט גיים, אז הוא יכול לפרק ובעצם להוריד את הליין של המיניוס בצורה מהירה מאוד. עכשיו מה שחשוב לדעת לגבי הסקילים שלו, שהאי שלו זה יוצר סוג של מעגל שמוריד דמג'. בדרך כלל מה אני משתמש בו שאני רואה שהמיניונס הם לואו, כמובן שאפשר לראות אותם במהירות, ואז זה מביא לי יותר פארם. ה-W של נאסוס, מה שהוא עושה סלואו על האנמי, בדרך כלל אני משתמש בו כאשר אנמיז בורחים ממני או שהם רצים לכיווני, ואז זה כאילו משתמש בצורה טובה בשבילי. אז כמו שאני אומר בדרך כלל, ואני חוזר על זה מספר פעמים כנראה, נאסוס חשוב מאוד הפארם. כמו שאפשר לראות גם ג'קס עצמו, שהוא הקאונטר שלי, הוא גם עושה פארם. ולמה דווקא הפארם יותר חשוב? יותר חשוב אפילו מהקילים, בגלל שאם יהיה לנו פארם גבוה, הסיכוי שלנו לנצח את הליין הוא הרבה יותר גבוה מאשר קילים. הקילים פשוט מביאים גולד. הפארם מביא גם גולד וגם XP. ואפשר עם הגולד הזה בעצם לבנות יותר אייטמס ולנצח את הליין בצורה פשוטה יותר. דבר נוסף שחשוב מאוד לזכור זה הרונים. לכל צ'מפיון בליג יש רונים שמיוחדים עבורו. לנאסוס הרונים המיוחדים בשבילו הם ספלבוק. למה דווקא ספלבוק? בגלל שאפשר להחליף את הספלס בספלים אחרים. בדרך כלל אני משתמש בספלים של פלאש וטלפורט, אבל אפשר פשוט להחליף אותם, אפשר להחליף אותם לאגנייט, לסמייט, למה שבעצם אתם רוצים. אבל חשוב מאוד לזכור שהחלפת ספל בספל לפי הספלבוק הוא תקף רק לפעם אחת, ולכן צריך להשתמש בזה בחוכמה. עכשיו אני משתמש בספלים של טלפורט ופלאש בגלל שאם לדוגמה תוקפים ג'אנגל תוקף אותך או הליין, אתה בעצם מפסיד אותו, הטלפורט הוא שימושי מאוד שאפשר לחזור ולעשות פארם שוב פעם. ולדעתי מה שבעצם עדיף זה בעצם לקחת תמיד טלפורט לטופ ליין, לכל טופ ליין, לא משנה איזה. אז חזרתי לבייס ושם יש לי שתי אופציות, או לבנות את ה-Divine Surrender במפוצל, שזה שין עם פייג' עם בורס, מה שאני צריך, או להמתין עוד כמה דקות עד שיהיה לי את ה-Divine Surrender. עכשיו אני כנראה אקח את הדרך הראשונה שאני אבנה הכל במפוצל, כי אז יהיה לי כאילו הכל, גם את המנה שאני צריך, כי לנאסוס יש בעיה גדולה מאוד עם מנה, מה שאני שלחתי להזכיר. אם עושים הרבה מאוד Q והרבה מאוד E והרבה מאוד מכל דבר, זה יוצר מצב של חוסר במנה.
כמובן אני אעשה טלפורט לטוף, ואני חושב שיש פה את דוקטור מונדו שבא לעזור לג'אקס. אז כנראה ש... כנראה שג'אקס לא מסתדר לבד, ודוקטור מונדו הגיע לעזור לו. בכל מקרה, אני רואה שליסין אומר לי שהוא מגיע לעזור, ואני גם אבוא לעזור לו, כי זה חשוב. במשחק כמו ליג אוף לג'נדס, מה שחשוב פה הרבה יותר מפארם וקינים זה הטים וורק, ורואים שבעצם הטים וורק שלנו באמת עובד. אני הבאתי לו את הקיל לג'אקס והוא מביא לי את הקיל לדוקטור מונדו, ואני כנראה אמשיך לעשות את הפארם שלי. משהו שחשוב ששכחתי להזכיר, נאסוס כמו כל צ'מפיון טנק אחר הוא צ'מפיון שחייב לטנקר עד הסוף את הליין. כל טופ ליין מטנקר את הליין שלו עד הסוף. למה הכוונה? התפקיד של הטופ, בשונה מהבוט ומהמיד ומהג'אנגלר, הם צריכים לנצח את הטופ, לדחוף, לעשות פוש שהליין עד הסוף, ואז בעצם הליין הוא מנוצח. אז אני רואה שהאנימי טים עושים שם מיני טים פייט כזה, ג'אקס נכנס וגם יאסו יהיה שם וגם את דוקטור מונדו, אז כנראה שגם אני אכנס לאט לאט, כי טים פייט זה מה שחשוב במשחק הזה, הרבה יותר מפארם אפילו, והם כמובן הולכים עליי כי אני כאילו הכי חזק עכשיו, אבל לא נורא, לא נורא, לא נורא שמעתי. עכשיו העיקר שלי סין ו... ליסין, העיקר שהם יסליחו. טוב, בינתיים אני יכול לראות את ה-Divine Surrender שעשיתי וגם את ה-Critical Buckler. עכשיו, מה שחשוב לזכור שבכל אייטם ב-League of Legends, בכל אייטם יש לו מיני קטגוריה לאייטם מרכזי וחשוב שמתאים לצ'מפיון שלכם. ולמה אני אומר את זה? כי יש מצב שלא תצטרכו מספר דברים, ונגיד משהו, נגיד מגן אחד מתאים למספר אייטמס אחרים, ויכול להיות שהאייטם המרכזי הגדול הזה הוא לא מתאים לצ'פיון שלכם וגם לא מתאים למקום הזה. למשל הספירט ויסייג' שכרגע אני מצביע עליו הוא לא מתאים לי כרגע. למה? כי אין לי פה שום באנימי, כאילו אין לי שום AP, כולם שם AD, ולכן אני לא אבנה אותו, פשוט לא שימושי. אז אני, אם אני רוצה באמת מגן שימושי וחזק, אני כנראה אחליף את הספירט ויסייג' ל-Warmox Armor, שהוא פשוט מביא לי הרבה יותר HP, אבל הספירט ויסייג' הוא פשוט לא שימושי כרגע, אבל זה פשוט ההמלצה שלהם. עכשיו, כמובן שאני יכול להחליף את ה... אייסבורן גאנטלט ל... את ה... כן, את האייסבורן גאנטלט למשהו אחר. זה תמיד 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 תלוי בבחירה שלכם. אני רואה שג'אקס רוצה לתת עליי ונראה לי שאני אוכל לנצח אותו כי יש לי כבר סוג של בנייה מלאה, וכן. איזי קיל כמו שנקרא, איזי קיל. וליסין הוא הקרי שלנו, הוא מקבל הרבה מאוד קילים והוא מנצח את הליין, את הליין שלו אפילו. ואני בינתיים אמשיך לעשות את פוש כמו שצריך בליין שלי, אתנקר עד הסוף את הליין בטופ כמו שצריך,
כמו שאמרתי לפני, שמה שחשוב הרבה יותר מזה זה פשוט לטנקר עד הסוף, וזה יגרום לאנמיתים ליפול כי הם לא ידעו מה לעשות. והנה יאסו הגיע. טוב, יאסו זה כבר לא תהיה בעיה, כי אני יודע שהוא יחסית חלש נגד... ויש לי דאבל, ג'קס כבר חלש. אז כן, נראה לי שניצחנו אותה את המשחק הזה. איזי גיים. כן, ואני רואה שאפילו הם נכנעו, 5-0. יופי. אז ניצחנו את המשחק הזה בלי בעיה בכלל. אז ניצחתי עם נאסוס. בוא נסתכל עוד פעם כמה יש לי. פנתון עוקף אותי בפארם, שזה לא נורא, אבל אפשר לראות שיחסית הסקור שלי, ה-KDA, ה-Kills, ה-Deaths וה-Assist שלי, זה סביר. בדרך כלל אני מקבל הרבה יותר קילס אם אני אכנס יותר לטים פייטס ויותר אפלוש לליינס אחרים. אבל בואו נסתכל על ה-Event Details. פה אני רואה שבעצם יש לנו את הפארם, את כמובן KDA, את הדמג', את הכל. הנה זה הליין שלי, זה כמה אני קיבלתי. יש לי דמג', פיזיקל דמג' וכל הדברים האלה שיכולים לעזור לי להבין איפה אני טעיתי ואיפה אני יכול תמיד לשפר, איך רק אנחנו תמיד לומדים. אז כן, וג'קס כמובן לא בנה טרינטי פורס ומשם הוא לא יצטרך לבנות שום דבר, הוא עם את הסקור שלו 0-6-1, שזה סקור יחסית בעייתי לג'קס, שג'קס הוא עוד הקאונטר של נאסוס, כמו שאני כבר אמרתי. עכשיו, מה שאני מציע, אני מציע לכם מאוד להוריד את האפליקציה, או לא אפליקציה, יותר נכון תוכנה שנקראת בליץ ג'י ג'י, לא יודע אם אתם רואים, בליץ ג'י ג'י. מה שהיא בעצם עושה, האפליקציה הזאת, היא בעצם עוזרת לנו ולמי שמשחק בליג, עוזרת ותומכת בשחקן. זאת אומרת, היא מביאה לו רונים מתאימים, בילד מתאימים, אייטם סט, כמו שראיתם אצלי במשחק של נאסוס, היא מביאה. אבל לא תמיד צריך להיות להתעמך בסופטוור הזה. למשל, אם אני משחק עם, למשל סטי עם סוויין, אבל הייתי ספורט, לא הייתי מייג', ובדרך כלל האייטם סט שמביאים לי זה של מייג', ולכן צריך טיפה לגוון. למשל, אם אני בונה את טוויסט פייט כ-AD קרי ולא כ-AP קרי, זה טיפה בעייתי. AD קרי היה עובד בסיזון 9 או 7, משהו כזה, אבל אז זה הפסיק, וכבר פחות משחקים עם טוויסט פייט. אני לא משחק עם טוויסט פייט, אני עדיין אוהב אותו, אבל זה גם תלוי הרבה מאוד במי שנגדי, וגם בטים עצמו, האם הם טובים. אז כמו שאמרתי, התוכנה הזאת, מה שהיא עושה, היא עוזרת לנו, למי שמשחק בליג, גם בראנק, גם בבליין וגם בדראפט, כמעט בכל משחק, לבנות את האייטם סטס ואת השחקן כמו שצריך. אבל שוב פעם, לא צריך להתמך בתוכנה הזאת, כי לרוב לפעמים גם היא טועה, ופשוט צריך לפעמים גם לדעת לגוון. אז אני הייתי רוביקס 107, רוביקס 107. אני מקווה מאוד שעזרתי לכם להבין איך לשחק עם נאסוס.